Okay, where is it? Is it here? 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 Wow, Fanta grapes! I found it! Mm-mm-mm. Oh, no! Uh-huh. So good! Red girl, watch out! Come on! Yes! Well done, sis! פנטה, עכשיו בטעם חדש, פנטה ענבים. ייכנסו לאתר, ריקדו את הפנטה מוב שלכם, ואולי תזכו בטיסה עם חברים לאירופה, ועוד עשרות פרסים שווים. וונדה פנטה! פנטה.